כל ארגון מנסה להמציא את עצמו מחדש כל הזמן. מתי זה קורה בדרך כלל? בדרך כלל זה קורה בעיתות של משבר, או בעיתות של סגסוג, וגם אז מחפשים אפיקים חדשים. הגורם שאיתו אי אפשר לשחק יותר מדי, זה הגורם האנושי. ולכן אנחנו רואים היום יותר מתמיד את החשיבות שנדרשת לפיתוח של המשאב האנושי. לכן גם החלטנו לפתוח תוכנית חדשה, והחל מאוקטובר אנחנו פותחים תוכנית בתואר ראשון בניהול משאבי אנוש. זו באמת תוכנית שייחודית בארץ, יש מעט מאוד תוכניות שהן עם איזושהי אדפטציה ואיזושהי השקה לנושא, אבל תוכנית מלאה של 3 שנים שעוסקת בניהול המשאב האנושי, מבחינתנו ראינו את החסר שיש בשוק, ובאמת קיבלנו את ההיתר של המועצה להשכלה גבוהה לפתיחת התוכנית החל מאוקטובר השנה, וגם התוכנית הזאת קיבלה את ההסמכה של העמותה, שוב מתוך ראיית החשיבות של פיתוח המשאב האנושי, של קידום ומיצוב הסטטוס גם של מנהל משאבי האנוש בארגון. אז אני רוצה לדבר על מה חדש בניהול כישרונות. כבר אני רוצה להגיד את השורה התחתונה, סוף ההרצאה, כמעט כלום לא חדש מצד אחד, מצד שני הרבה חדש, אבל אני דווקא אדבר על הכמעט כלום. איך מגדירים טלנט? חלק מהמחקרים, ברוב חוצפתם, מגדירים את הטלנט של הארגון בזה שהם שואלים את העובדים עד כמה מוכשרים האנשים בארגון שלך. בבקשה, שאלה באמת, באמת, לא צריך לגמור תואר שני בשביל לראות את זה, נכון? האופרציה הזאת מאוד בעייתית, מאוד בעייתית במחקרים עד היום. המון הישענות על דיווח עצמי, איך האדם עצמו מעיד על עצמו, מעיד על ארגונו. כל הדברים האלה, חבר'ה, מחקר קורלטיבי, cross-sectional design, קרן יכולה להגיד את זה יותר יפה ממני. הדגימה של הארגונים חלשה, הרבה פעמים זה הלקוחות של החוקר שהוא יועץ להם. או ארגונים, נגיד, המחקרים שנעשים בארגונים של best practice כזה, שזה פרקטיקה בכלל, לא רק בניהול כישרונות, בכלל בניהול בעייתית. לוקחים את הארגונים הכי מצליחים ורואים מה הם עושים. אז הם עושים כל מיני דברים, אז אחר כך אומרים, טוב, אם הארגונים הכי מצליחים עושים את זה, סימן שצריך לעשות את זה. כמובן, יש כאן בעיה לוגית מאוד חמורה. א', לא בדקת שהלא מצליחים לא עושים את זה. נכון, אולי בגלל שהם מצליחים הם עושים את זה. איך אתה יודע שאם הם לא יעשו, היו פחות מצליחים? אני יודעת שהרבה מהתוכניות של משאבי אנוש בארגונים מלוות במחקר, אבל לפעמים זה נשאר בסוף רק איזשהו אדנדום חיוור כזה, לא כל כך קולני, לא כל כך עושים איתו דברים. אני חושבת שאחת הדרכים לעשות את הלגיטימציה הסטטוסית הזאת היא באמת לעשות יותר מחקר על ההתערבויות שאתם עושים בארגונים, לא מחקר שצריך לפרסם אותו בכתבי עת מובילים, אלא מחקר שהמנהלים שלכם יראו שהעבודה באמת הזיזה משהו למישהו. אני חושבת שזה אתם יודעים, אבל היה לי דרך ארוכה לעשות סיבוב בשביל להגיד לכם שזה מה שאתם יודעים זה באמת נכון. יש לנו שני סוגי הגדרות או שתי תפיסות עולם. אחת זה הגדרה צרה, שעליה דיברה אסיה וזה קלי, הכוכבים. אנחנו מחפשים את הכוכבים, זה בדרך כלל זה 5% מהארגון, אם אנחנו דווקא מתאמצים יותר וגם עושים עתודה וכו' וכו', אז 10% מבחינה ריאלית, אבל זהו. אני כבר בגילוי נאות, זה לא התפיסה שלי, אני מאוד לא אוהבת אותה. ואני כבר יכולה לומר שאני יודעת שפרופסור סמילנסקי הוציא רק ב-2012 ספר שהוא כולו, זאת ההגדרה שלו, ואני חושבת שלא. ואני יכולה להגיד, ואני בוודאות שיש יש ארגונים בארץ שלא משתמשים בגישה הזאת ועושים דברים מדהימים, שאני מקווה שחלק מהם אנחנו נשמע פה. למה? מה הבעיה העיקרית? רבותיי, כאשר אני מסמנת 5% או 10%, אני גם מסמנת את ה-90 האחרים. אין דרך לזה. וארגונים שממשיכים לעשות את זה, הם יודעים ומכירים את התסכול, למה אני לא ולמה כן לא, וגם את הירידה במוטיבציה. כי ברגע שמסמנים אדם, נותנים לו תוואי, תגידו לילד בבית ספר שהוא לא, שאין לו פוטנציאל, אז גם אם לא אמרת את זה, אבל אמרת את זה באיזושהי צורה, אז לך תניע עובדים, לך תעשה אותם מביאים יותר בפחות. זאת הבעיה העיקרית. הגדרה רחבה זו הגדרה שאני דוגלת בה, ואני מציעה מאוד לכם לגבש אותה כתפיסת עולם. נכון שיכולים להתחיל במנהלים, כי אנחנו דואגים להנהגה, למחר של הארגון, והמחר של הארגון זה ההובלה שלו, אבל מיד, לא לחכות, במקביל, באיזה סוגי אוכלוסייה נוספים אנחנו מטפלים.
אני חושבת שכשמחליטים לפתח ולשמר כישרונות מקצועיים וניהוליים, הדבר הראשון שצריך להחליט שזה נכון לך עסקית. אני חושבת שזה גם נכון ערכית לעבוד במקום שמטפח ומשמר מצוינים, אבל חברות היום לא חיות רק על ערכים, ולכן אני חושבת שהם צריכים לקבל החלטה שעסקית זה נכון להם, נכון להם לזהות את המצוינים, לשמר אותם, להשקיע בהם, בין אם זה פיתוח מקצועי, בין אם זה פיתוח ניהולי, ובין אם זה בהיבטים של שכר. אנחנו נורא מדברים על לנהל קריירה ולייצר קריירה ועל ליזום, אבל אני חושבת שזה המסר, ובגלל זה התייחסתי לנושא של מצוינות, שאם אתה לוקח את הג'וב שלך ברצינות הראויה, ואתה סקרן, ואתה מעורב, ואתה אכפתי, וגם כשאתה מוצא איזושהי בעיה, אתה הולך למנהל שלך ואומר לך, עזוב, אתה בא לו מהדרך השנייה, בדרך כלל זה עובד. אנחנו צריכים לדעת לייצר איזשהו איזון בין הצרכים הארגוניים לצרכים האישיים. אנחנו צריכים לתת מענה לסוגים שונים של טלנט בגיאוגרפיות ובתרבויות שונות. מה שמחפשים באסיה זה לא מה שמחפשים באירופה, וזה לא מה שמחפשים בארצות הברית. אבל זה הכל צריך לייצר איזושהי קורלציה לארגון עצמו. אנחנו צריכים לדעת לחבר בין מערכת לתהליך. דיברנו על התפתחות בין הפונקציות ולא בתוכן, התפתחות רוחבית, וגם לקחת בחשבון, ארגונים היום הרבה יותר שטוחים, אז אתה חייב לפתח אנשים בתוך התפקיד, הצידה, כבר אין מדרג היררכי כמו שהיה פעם. והאיזון הזה בין ה-outside in perspective, מה אתה קונה, מה אתה בונה. זה דברים שהם מאוד משמעותיים שאתה מפתח בכלל אסטרטגיה טלנט. ואני חושבת שאנחנו חייבים להיות ממש ממש מומחים בדבר הזה, הרבה יותר מבעבר, כי זה הופך להיות מאוד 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 מורכב. איך אנחנו מתקשרים בארגון? גם פה אנחנו היסטורית טיפלנו בלידרים, כי לידרים הובילו את הארגון. אנחנו יודעים היום שהרבה מאוד מהשיח הארגוני, מההצלחה הארגונית, מהרעיונות, מהחדשנות, מהפעילות העסקית, צריכה לבוא דרך המסה ולא דרך הלמעלה. אנחנו יודעים בעצם שהגודל של הדבר הזה הוא משמעותי יותר מאשר הגודל של הדבר הזה שמוביל אותו. ומהמקום הזה אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, איך אני מנהל שיח ארגוני כזה שמאפשר להביא לידי ביטוי את הסם של הטלנטים שיש לי בארגון, ולא בהכרח להסתכל אך ורק על הצמרת ולטפל בה. וזה לא אומר, אגב, שלא יהיה לכם, התחלתי עם הנקודה הזאת, נכון? אינטל עושה בדיוק מה שמוטורולה, מה שאירי סיפרה שמוטורולה עושה, היא מסתכלת על ה-leader-led ובוחרת את הטלנטים שלה, ועדיין אנחנו מתחילים להסתכל קדימה, ואנחנו שואלים את עצמנו, אוקיי, מה עושים עם middle-out, למשל? איך אתה לוקח את כל באמצע הזה ועוזר להעצים את היכולת שלו ואת הקול שלו, שם לו מגפון גדול, הופך אותו לדבר הזה, ופתאום הוא נהיה יותר משמעותי. ומתפתח ומצטיין, כל עובד שנמצא בארגון רוצה להרגיש שהוא מתפתח, רוצה להרגיש שהוא מתקדם. אז פיתחנו כאן מסלולים, החל מהאקדמיה, יש לנו אקדמיה שבאה לאנשים הקיימים להכשיר אותם בתפקידם ולתת העשרות. יש לנו עתודה מקצועית, עתודה ניהולית, מסלולי פיתוח מנהלים. בנוסף, בנינו משהו שעושה את ההבדל. נתנו לכל עובד טאג, שצבע הטאג מתחלף, גם ככל שאתה ותיק יותר, אבל גם ככל שאתה עובר מבדקי ידע. אנחנו ממש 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 נגד עם סימן קריאה, טיפוח טלנט לכשעצמו. טלנט יופי, יש לנו את זה, תכף שרון תגיד כמה אחוזים הם בארגון ומה עושים איתם וכו' וכו', זה נחמד מאוד. אבל עדיין, ויש לנו עוד 10% שהם השיא שלנו, שהם אנשים שאם הם לא משתפרים, הם מוצאים את עצמם בחוץ, כי ארגון כל היום מטייף את עצמו ורוצה להשאיר את הכי טובים. אבל עדיין יש 80% של עובדים טובים. אז אולי הם לא טלנטים ואולי הם לא כוכבים, אבל חברה לא יכולה להסתמך רק על טלנטים. אלה העובדים שבסופו של דבר מביאים את העבודה. הגדרנו 3 קבוצות ביצוע A, B, C, High Performer, Performer ו-Low Performer. לכל אחד מהם בנינו סל של כישורים ויכולות שאנחנו מצפים מבעל התפקיד. הם מושתתים, וכמו שמקודם הראיתם על המדד של הרווחיות, זה בדיוק אותו הדבר, עד כמה העובד, אוקיי, מבצע את תפקידו ועומד ביעדים השנתיים שלו ומידת הפוטנציאל שלו להתקדמות. אז יש לנו את ה-A שהם רמת ביצועים גבוהה משמעותית מהיעדים, וגם מאוד חשוב רמת המוטיבציה. אנחנו לא בודקים רק יכולות, זה הסקיל וויל, המודל של הסקיל וויל שבודק גם יכולות וגם מוטיבציה, לא מספיק
שאני עומד ביעדים שלי, אם אני רכבת ערים, שנה, חודש אפ, חודש דאון, חודש אפ, חודש דאון, עם מצבי רוח, אני לא יכול להיקרא, להיכלל בקבוצת ה-A. קבוצת הבים, העובדים הטובים שעומדים במרבית ההיבטים, ביעדים שלהם, רמת מוטיבציה טובה, אוקיי? והסי זה העובדים שעומדים ברמת ביצועים נמוכה מהיעדים המצופים מהם, וכמובן רמת מוטיבציה נמוכה. אז אני רוצה להתייחס לשני דברים שעלו בצורה ככה בולטת מתוך ההרצאות ששמענו. אחת מהן זה באמת להתייחס למה שאמרה אסיה קודם, שלמעשה הניהול של הטלנט, הטלנט מנג'מנט, במילים אחרות אפשר לומר שזה הרבה מהפרקטיקות שקשורות לקידום העובדים, שאנחנו בוחרים או דפנה, לאו דווקא בוחרים אלא מתייחסים לקידום של כולם, לניהול הקריירות בתוך הארגון. אנחנו ניתן עוד מעט מקום לשאלות, אבל אני הייתי רוצה לפני כן להתייחס למה שאומר ג'פרי פפר שהזכירה קודם אסיה. הוא אומר שכשאנחנו מנהלים את הטלנט הארגוני ואנחנו ב-War for Talents, במלחמה על הטלנטים הארגוניים, אנחנו גם מפסידים. אנחנו מפסידים, יכול להיות את עבודת הצוות, את הטימוורק, אנחנו מפסידים או חוטאים בדברים שקשורים להכשלה של העברת ידע בתוך הארגון, ידע פנימי. ואני רוצה להפנות שאלה למרצות שלנו שירצו מתוך הארגונים, או לאחרים שנמצאים כאן בקהל, איך בכל זאת, כשאנחנו מעודדים טלנטים מסוימים, אולי מסמנים אותם ואומרים שהם הסטארים שלנו, איך אנחנו עדיין שומרים על העברת הידע הפנים-ארגוני ועדיין מעודדים את עבודת הצוות באמצעות איזה תהליכים או פרקטיקות שאתם מתוך הארגונים שלכם נוהגים בהן, לא נותנים לטלנט מנג'מנט בעצם להכשיל את המקום הזה שמאוד חשוב לביצועים הארגוניים של עבודת הצוות והעברת הידע הפנים-ארגוני ונקרא לזה לא חיסול, אבל ביטול התחרות הפנים-ארגונית שכן נוצרת בעקבות טלנט מנג'מנט. אחת הדרכים אצלנו כשאנחנו מגדירים מי הוא טלנט, באמת להתייחס לנושא הזה של טימוורק. אצלנו טימוורק הוא אחד מהקל של אמפליפיירס, קצת דומה למה שהוזכר פה עם החמישה קריטריונים, אחד הנושא אצלנו זה טימוורק וקולבוריישן. וכשאנחנו מנסים להעריך מי הוא טלנט, לא יכול להיות שמישהו ישובץ במשבצות האלה אם הוא לא מישהו שמקדם את הנושא של טימוורק. כלומר, אם הוא לא מישהו שחלק מהעשייה שלו היא גם עשייה שתורמת לנושא של טימוורק. אז הטלנטים נמדדים גם באמצעות התרומה שלהם הצוותים? כן, כן.